מה עושים לנו? שוברים לנו את הרוח. אם שוברים את הרוח, ודאי שגם הנפש תישבר. כל היום, כמה לייקים, כמה הסתכלו, כמה ראו, כמה החמיאו. ואם לא החמיאו, ולא ראו, ולא עשו לי לייק, ולא שיתפו, יא ביי. אדם שלא חזק ברוח, עץ, מה קורה לו ברוח? עץ חזק, הוא עומד, גם אם הוא זז, הוא עומד. אבל מה קורה לעץ שלא עומד ברוחות? נשבר. ילדים משתגעים, ילדים משתגעו, תראה, ילדים משתגעים, לא מוצאים את עצמם בבית. מהשימום, אינטרנט, זה בחדר סגור, שהשתגעו. אתה יודע מה עשו? השמידו אותנו. סגרו עלינו. גמרו לנו את הנפש. וזה מה שאומרת הגמרא, שסימן לדור אחרון, שאתה תראה אנשים שמד רוחני, שמד נפשי. להפיל אותך, להוציא לך את הרוח ואת הנפש, לשבור לך את הנפש, לגרום לך להתאבד, לגרום לך לרצות למות, לגרום לך רק לבכות. איך עושים את זה? שוברים לך את הרוח, הנפש נשברת אוטומטית. נראה בסוף. נראה איך יוצאים בסוף. בואו נראה את התוצאות. תראה, כולם מחפשים תרופות, תרופות, כולם חולים. אחד, הרבה בנפש, הרבה בגוף, הרבה דיכאונות, הרבה חרדות, הרבה. למה? למה אין תרופה בדור האחרון? איזה אותיות זה תרופה? תורה פה. שאין תורה בפה של האדם, בלב של האדם, אין תרופה לאדם. בגיל 19 היא כותבת, ראיתי הכל. בגיל 20 בא לי למות. בגיל 21 מתאבדת. ראתה הכל. אין. אתם רוצים תרופה? התרופה הכי גדולה זה תורה. כל ההבדלים תמצא אותם ותבדוק איפה אתה מונח בחיים. מי החברים שלך? אם אתה רוצה להיות כמו כולם, או שאתה עובד מול כולם. תראה לי מי חברך, נגיד לך מי אתה. כל מה שיגרום לך ליפול זה הקרובה שלך, חברה שלך, זאת שאת מעריצה ולומד ממנה. אומרת הגמרא, הרי היה יכול הקדוש ברוך הוא להוליד את עשיו, רבקה מתעברת שוב מולידה את יעקב, יכול להיות? אז למה שתיים בבטן אחת? שידע האדם שבכל אדם נמצא הסמך מם והאל, שנמצא השטן, יצר הרע ויצר הטוב, שמה שימשוך אותו לעשות טוב זה שיבחר חבר טוב, שכמעט בבטן משך אח את אח לרע, ומה עשה? נפרד ממנו. לכן אומרת התורה, אברהם נפרד מלוט, יצחק נפרד מישמעאל ויעקב נפרד מעשיו. והפרידה מאנשים רעים זה ההצלחה של האדם. לכן כתוב בתורה, הפרד ומשול. רוצה למשול? רוצה להיות חזקה? רוצה להיות מעל כולם למשול? קודם כל תיפרדי ממני. את לא בשבילי. אני איתך נופלת. אני איתך מתרסקת. אתה רואה מה שגרו אותך לרע? הפרד. אחרת לא תמשול. מתי תמשול? תפריד. תפריד. תבחר לך חבר, תבחר לך חבר שעשה את מה שאתה רוצה לעשות וקשה לך. ויגרום לך לעשות לתורה. זהו. מי אתה? אתה שלי? אתה איתי? את רוצה להיות שלי? את רוצה להיות איתי? תתקרבי לחברה ששלי. תקרבי לחברה שאוהבת אותי. אתה רוצה להיות של הקדוש ברוך הוא? תהיה חבר עם מי ש... חבר של הקדוש ברוך הוא. איך אמר דוד המלך? אני חבר לכל אשר יראוך. אומר דוד המלך, אני חברים, אמר דוד המלך, אני חברים. אתם רואים את דוד? אין לי חברים. אני חי וקיים? אין לי חברים. למה? אומר, החבר שלי זה תנאי. אם הוא מפחד מהקדוש ברוך הוא, כי אם הוא מפחד ממנו, הוא יפחד ממני. אם לא, הוא לא עושה חשבון. מי יעשה חשבון? מה פתאום? אם בו הוא כופר, בו הוא מזלזל, עליו הוא צוחק, נגדו הוא עושה.
אם נגד מלך העולם, רופא כל בשר, מפליא לעשות, אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריות, אם ממנו לא מפחד, אני בשר ואדם חרטה, הוא יפחד ממני? מה פתאום? לכן מי שרוצה להצליח יעשה כמו אברהם אבינו, מה אמר אברהם אבינו ללוט? תיפרד נא מעליי. אמר לוט, אתה תדרדר אותי? עם כל זה שאני איתן, אחד כמוך ידרדר אותי. עם כל זה שאני אברהם, אתה תדרדר אותי, תיפרד נא, לאן תלך עליך פרוך? אל תהיה איתי יותר. עליו יהיה נאמר, יפול מצדך אלף, ורבבה, עשרות, מאות אלפים, מיליונים יפלו מסביבך. בעיניך תביט שלומת רשעים תראה. אתה תראה איך כולם נופלים, רק אתה עומד. כי אתה החזקת איתן, איתן. והתרופה הכי גדולה זה תורה. בנות יקרות, אחים שלי פה יקרים, אתם רוצים תרופה? תרופה זה תורה. אם עומד איתן מול כל מי שעומד מולך, כל מי שרוצה תרופה, יקבל על עצמו לזכות הרבים, לזכות ישראל, להגדיל תורה ולאדירה. שאם בזכותכם דיברנו תורה בפה, תרופה, תורה פה. אם אנשים שמעו עכשיו תורה בזכותכם, תרופה, תורה פה, שמה ששמעו גם ידברו, בזכות אלה שהזמינו, וטרחו, ועמלו, וסייעו. אני אומר לכם את זה בלב שלם, בלי למצמץ. כל מי שתומך בארגון הזה, מזמין שיעורים כמוכם, עושה למען שאנשים יכניסו תורה לפה, למוח, ללב. כולכם כאחד שותפים להצלת עשרות ומאות אלפים של אנשים שצופים יום יום בשיעורים האלה. ובזכות השיעורים האלה נשארים חיים מהלכים ולא מתים מהלכים חיים. כי התורה היא מחיה, היא מגנה, אגונה מגנה, ואצולה מצלה. היא הצלה והגנה על האדם.